איך הוא העיף אותו? חבל לך על הזמן איך הוא העיף אותו. איך הוא העיף אותו? עשה סיבוב והעיף את החיה לפה. מפה, נכנס קדימה. ראה שורה של חיילים, חתך, העיף חייל אחד, עשה עוד עיף חייל. שתי חיילים. פנו למטה לעשות את העבודה שלהם, תודה רבה. דבר, מי אתה מטה? אחורה.